שחזרתם אלינו, שוב בוקר טוב, אנחנו בפינת הידע, Knowledge Online, כאן בחדשות העסקים. נמצא איתי כאן באולפני אסקימו בתל אביב, עורך דין שרון ארי, מומחה למשפט פלילי וצווארון לבן. הנושא שלנו הוא חקירה במשטרה וזכות השתיקה. שרון, בוקר טוב. בוקר טוב. תן לנו בבקשה סקירה קצרה, היתרונות והחסרונות של השימוש בזכות השתיקה, מתי היית ממליץ לאותו חשוד להשתמש בזכות הזו ומתי לא. חקירה המשטרתית מורכבת מכמה היבטים. אחד, יש את החשוד עצמו שחשוד בעבירה פלילית מסוימת, שנקרא לתת עדות במשטרה, מתחקרים אותו, ובאמת קמה לו זכות השתיקה, שתכף ניגע בזה ואני אסביר מה זה. והשני, זה עד שמוזמן לתחנת משטרה, שמחויב למסור את מה שהוא ראה או את מה שהוא יודע, ולא קמה זכות השתיקה. זאת אומרת, אין לו זכות לשמור על זכות השתיקה. למעשה, חקירה פלילית מורכבת מכמה היבטים. יש מספר סוגים של יחידות, עבירות, עבירות מין, עבירות הונאה, מרמה, עבירות הסגרה, עבירות מס, הלבנת הון וכו'. חשוד צריך לדעת שברגע שהוא משתמש בזכות השתיקה, זכות השתיקה לא עומדת לבדה בחינם, כמו שאומר במרכאות. זכות השתיקה למעשה עשויה לחזק את הראיות כשבית המשפט מחפש חיזוקים להרשיע או לחזק ראיות מסוימות בתיק. זאת אומרת שאם יש עדויות מסוימות בתיק שנשמע בבית משפט או נמצאו ראיות כאלה ואחרות וחסר חיזוק לחזק אותם כי בית משפט לא מסתפק בראיות האלה, בהחלט ייתכן שהוא ייקח את אותה תוספת ראייתית כדוגמת חיזוק מזכות השתיקה. לכן, חשוד שהולך לתחנת המשטרה חייב להתייעץ עם עורך דין בתחום, שיסביר לו, שישמע, שיבין, וייתן לו את ההמלצה הכי נכונה. זה לא חוכמה לשמור על זכות השתיקה בכל חקירה. זאת אומרת, זה לא איזושהי המלצה גורפת. ממש לא, ממש לא. זה המון פעמים גם פועל כחרב פיפיות, וזה פועל הפוך. דהיינו, זה גורם לבסס את הראיות כנגד החשוד, במקום שאילו היה ניתן הסבר סביר, בהחלט היה ניתן לסגור את התיק או לזכות חשוד. הדברים האלה משמעותיים גם בהליכי שימוע בפרקליטות, בטרם הגשת תו אישום, מה החשוד אמר, מה הוא מסר, איך הוא הסביר את הדברים. יש כל מיני שיטות איך להשתמש בזכות השתיקה, או בחצי, או בכלל לא, או לתת גרסה אחרת, שהיא לא בדיוק זכות השתיקה, אבל היא גרסה שהיא הולכת מסביב בצורה חוקית ומותרת. צריך לדעת את הדברים האלה. לא באופן כללי שומרים על זכות השתיקה. עורך דין שרון ארי, תודה רבה לך, תודה על הידע. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, נתראה בפינה הבאה של Knowledge Online.